שומר על זכות השתיקה, חנוך אוזן, תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה, חנוך. תודה רבה. כיף. טוב, את הפתיח הבא אני אעשה בסגנון גדעון רייכר. הימים היו ימי שנות ה-60, וצעיר חיפאי בשם פנחס בוטבול, לובש בגדי חמודות, נושק להוריו, נשיקה ללחייה של האם, נשיקה ללחייה של אמו, ועוזב את הארץ. חולפות 30-32 שנים, פנחס חוזר אלינו. אבל תראו את פנחס הבוטבול. שלום, ננסי שניידר. שלום. בוקר טוב. שלום. מחופי שוויצריה. מחופי שוויצריה, נכון. ופנחס חוזר אלינו בתור ננסי שניידר, אישה מקסימה. אם אפשר להפסיק עם הפנחס, זה היה הרבה יותר נעים. לא, אבל אני רציתי... כי אחרי 32 שנה שאת אישה, פתאום את שומעת את השם הזה שלא אומר לך למעשה שום דבר. טוב, אז בואי ניפרד ממנו, בואי ניפרד ממנו. ועומדים על זה, להגיד אותו כל הזמן, להחזיר אותו לאנשים. ננסי, יש לי הצעה. בואי נקבור אותו עכשיו, בסדר? לא, לא נקבור אותו אף פעם, כי זה שם שקיבלתי מהוריי, ואני מכבדת אותם על זה שנתנו לי את השם הזה עם אהבה גדולה. אבל אני חושבת שאחרי 32 שנה גם צריך לתקשורת להיות בשפה יותר אלגנטית. אבל יש שורשים. השורשים באיזשהו מקום גם נמחקים, כי הם לא שלך. טוב. הם לא שלך. בסדר. אנחנו עוזבים את פנחס. שנשמע לך בטח משהו לך. פעם אחרונה. אני מקווה. אבל העובדות, עם העובדות אי אפשר להתווכח. נולדת כגבר. כגבר לא, זו גם בעיה שהייתי מתקנת אותך קצת. תקני, תקני, בשביל זה אני פה. כי גבר למעשה מגיע למצוות בן 13, נכון? כן. ככה זה אצלנו, אצל היהודים, נכון? ככה אומרים. כן. שגבר מגיע למצוות בן 13. בואו נגיד שאני את המצוות עברתי, אבל לדעת מה זה גבר לא ידעתי. כיוון שגבר לא מוותר על הדבר הכי יקר לו, אתה צריך להיות אישה. אתה לא יכול להיות גבר. מה הדבר הכי יקר לגבר? אל תשאל אותי, אתה גבר. אתה גבר. ואז את מגיעה לגיל 13 למצוות, ומה? אני לא מגיעה, אני עוברת את המצוות, ואני תמיד אישה, אני תמיד עם הרגשה, עם נפש של אישה. אבל את גוף של גבר. אני לא גוף של גבר, זו גם בעיה. אז? אני אז, בתור ילד לא היה לי גוף של גבר. מאיזה גיל יש לך בגדי אישה? מאז שאני מכירה את עצמי. אוקיי. אני רוצה בקיצור, להגיד לך מה אישה זה שכלואה בגוף ההורים של... שלי, נכון שההורים מכירים את הילדים לפני הילדים. זה נכון, לך יש ילדים, לכם יש ילדים, נכון? כן. נכון שההורים מכירים את הילדים לפני הילדים, כי הילדים נולדים כן. חתיכת בשר. נכון. ואת רואה את האופי שלהם, את מגלה אותם, את מגלה את כל מה שקורה, כן. לפני שהם יודעים מי הם בכלל. אז אם בגיל 3 ההורים מתנהגים אליי כילדה, ההורים אף פעם לא אמרו לי, תתנהג כילד. ואני מתנהגת כילדה. כלומר, הם קיבלו את העובדה הזאת. אז במה מדובר? ננסי, לא קיבלו עובדה. הם קלטו במה מדובר. כשבאתי בת 20 להורים שלי בתור אישה, אישה יפהפייה, שאין מה להגיד, זה לא היה בשבילהם דבר. זה לא היה, זה היה רגיל. הייתי ילדה ובאתי אישה. אוקיי, הדבר היחידי הטכני שקרה, בואי נמשיך רגע בשיחה, כי אני רוצה שנגיע לשיר שלך עוד מעט, אבל ככה נבנה את ההיסטוריה שלך שהיא לא קצרה. ואז את עוזבת את הארץ. לא יודע, ארוכה. ואת עוזבת את הארץ, ואת נוסעת לחול, עושה ניתוח לשינוי מין, ומתחילה נכון. לחיות כאישה נכון. לכל דבר. נכון. מתחתנת פעם, פעמיים, פעמיים. נכון? פעמיים. כן, אני אלמנה פעם אחת. לרופא, מנתח כירורגי ואיש פוליטיקה. עכשיו, כאשר את מכירה גברים, את אומרת להם מלכתחילה, אתם צריכים לדעת שאני בעברי הרחוק... עברתי שינוי מין. עברתי שינוי מין, כן? כן. דבר, לא. איך גברים לא. מתמודדים עם הודעה כזאת של אישה? אני לא מספרת את זה לכל אחד. אבל אם את מגיעה אותו למצב אינטימי, אז הוא איכשהו... אינטימי גם לא, זה לא שייך. אינטימי זה יכול להיות לפעם אחת, פעמיים, אני לא צריכה לספר לו בכלל. הוא יחשוב שאת אישה במצב של... אין מה לחשוב, אני אישה, אין מה לחשוב. בוא לא נביא אותה ככה, אני לא תחפושת. אני לא תחפושת, אני מציאות. אני בן אדם עם מציאות, עם המציאות שלו. ובן אדם עם הרבה אומץ להיות משהו, ולא לחיות כל החיים מתחת למסכה. אין ספק. מי כמוני יודע שיש הרבה שחיים עם מסכה, נכון, מה נכון. שלי אין אותה על הפנים, נכון. גם לא בתור אישה. הגברים שאיתם התחתנת ידעו כמובן, כן, על הניתוח שלך, ידעו. זה דבר ש... בעלי היה רופא, שלב... איתו לא דיברתי, הוא הבין. הוא הבין. כי הוא היה רופא כירורגי. בעלי הראשון היה איש, איש שעוסק בקומפיוטרים, אז לא, כן, הסברתי לפני החתונה. מה פשוט. התגובה של גבר כשאישה אומרת לא תשמע, תשמע אתה הולך להתחתן לא עם אישה שהייתה... תשמע, לי לא הייתה שום תגובה שהייתה בעיה איתה. לא? לא, לא הייתה? בכלל לא, בכלל לא. כיוון שגבר חי, הוא לא חי. תשמע, בוא נגיד ככה שגם נשים ביולוגיות וגם נשים ביולוגיות שהיה להם לידה, הם לא נשים. להיות אישה זה לא קל, להיות נכון. גבר זה לא קל, וזה נכון. לא בגלל שהטבע נתן לך לעשות ילדים אז את אישה. לפי החוק של הטבע זה השלב שמשלים את האישה, אבל זה לא אומר שאת אישה.
עכשיו תגידי. להיות אישה זה משהו יותר מדי פנימי. נכון. לא כל אישה יכולה להיות לא, אישה. לא, ברור, אישה זה הרבה יותר. ולא כל גבר יכול להיות גבר. זה הרבה יותר גם לא כל גבר יכול להיות גבר. בוודאי, אישה וגבר זה הרבה יותר מסך הכל האיברים הביולוגיים שלו, אין ספק נכון, בעניין הזה. תגידי, נכון. יכול להיות שבמהלך השנים בגברים שהכרת, יש אפילו אולי גברים שדווקא נדלקו מהעניין הזה ש... בהחלט שכן, כמעט כולם למעשה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, בעלי היה נשוי פעמיים האחרון, כן, שנפטר. והיו לו שלושה בנות, ופעם שנייה הוא חי עם אישה 20 שנה, והוא גידל את הילד מגיל 0 עד גיל 20, כן? ובקריסמי, שנתיים לפני שהוא נפטר, הוא אמר לבנות שלו, זה סויו פרדי. אני בגן עדן. אני בגן עדן, כשהוא היה איתי. והבנות שלו לא שמעו את זה על אף אישה שהייתה לו לפניי. אבל יש משהו בנשים שהגיעו להיות נשים אחרי ניתוח מין, שהן תמיד בשוליים, העיסוק שלהן מתחיל, בקשיים, בעבודות בשוליים. הן לא תכף הופכות להיות פקידות או מזכירות או מנהלות. בואי נגיד שהחברה היא הרסנית. למה הפרנסה תמיד באה ממקומות... בואי נגיד שהחברה היא הרסנית, כיוון שהחברה היא הרסנית. החברה לא נותנת, מי כמונו יודע שהחברה יכולה להרוס המון, וזה לא רק בקטע של האנשים רגע, האלה. רגע, בואי נשים דברים על השולחן, ברשותך, ננסי. החברה לא נותנת להם זכות, ואין להם את האופי כמוני. אני אישה חזקה, לי לא מפריע. שיגידו שלא יגידו, זה לא מפריע. הנה, למשל, למה רבקה מתכוונת שלא נעים לה להגיד, שלא נעים לה להגיד, אני מכיר את רבקה, היא לא תגיד, אבל את חיית מזנות. עכשיו, למה... אני לא חייתי מזנות, בוא נגיד לך. לא, לא חיית, אבל עסקת תקופה מסוימת. לא עסקתי תקופה מסוימת, מה פתאום? אני עסקתי כשעשיתי את זה פעם אחת, כשהייתי בת 14 לעזוב את הארץ, וזו הייתה טעות, כי הייתי מופיעה בתור דרג קווין, הייתי מרוויחה 10 לירות, ואם הייתי יושבת וחוסכת חסכנית ומסודרת כמו שאני, הייתי יכולה גם לעשות את הכסף. אז חברה אמרה לי, בואי נעשה יותר. זו הייתה התקופה היחידה שעסקתי. אני לא, אני הייתי יפהפייה. אני הייתי פיקחית, אלגנטית, לא הייתי צריכה את הזנות. גבר אפשר לתפוס ככה, אם שנותן לך הרבה... בואי נדבר על העתיד, הרבה יותר טוב. בואי נדבר על העתיד. מה, אני לא מתביישת בזנות, אבל אני נגד הדבר הזה. יקירתי, חזרת לארץ? אני יודעת שזה דבר הרסני לנפש ולכל השאר. כן, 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 בואי נתקדם, אני רוצה פשוט להגיע לשיר שלך, ננסי. מה את הולכת לעשות? כן, מתוק, אתה תגיע לשיר שלי. מה את הולכת לעשות בארץ? שאני אבל בארץ הכל. אני רוצה לתמוך בכל דבר, לתמוך בכל עניין. אני יכולה להזכיר את הילדים של הקים? מה שאת רוצה. כן, שאנחנו, אני לומד במכללה לאופנה מרים, כן? ואנחנו עכשיו בפרויקט לילדי הקים, תחפושות לפורים. ולי יש שתי תחפושות לילדים, בני 4-5, הלכנו לראות את הילדים האלה, הם מקסימים, ואם אפשר לתרום בשבילהם ולתמוך בהם, כי כולנו יכולים להיות הורים, ואף אחד לא יודע איזה ילד עוד שאלה לי אלייך, כיוון שאת הולכת עכשיו... אז בואו לא נשכח מה שיש, נתמוך בהם. כיוון שאת הולכת עכשיו לשיר, רציתי לשאול אותך, את רוצה לפתח איזה קריירה של זמרה בארץ? הכל, אני ציירת וגם, כן, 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 בהחלט שכן, עם הכל האהבה שלי דווקא בגלל זה. יפה. מה את הולכת לשיר לנו, ננסי? אני המלכה של תל אביב. שזה, מאיפה בא השיר הזה? הייתי מאז שנולדתי המלכה של תל אביב, נשארתי. וחזרת להיות? את גרה בתל אביב עכשיו? דן האינטרנשיונל, אני הארץ. אני המלכה של תל אביב, ננסי שניידר, הנה המיקרופון שלך. בבקשה, מוזיקה תבוא מיד. שנה ראיתי עולם
יפה, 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 יפה. ננסי שניידר, תודה רבה לך. תודה לכם. הרבה הצלחה. ומיד אחרי הפרסומת אנחנו ממשיכים בעניינים האחרים. יום טוב לך. יום טוב לך גם לך, להתראות. תודה רבה.